מה קורה? פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת וישלח שנת תשפ"ג. נקדיש את השיעור לרפואת רעייתי מרת ברוריה בת מלכה, לרפואה שלמה בתור שאר חולי ישראל. פרשת השבוע, פרשת וישלח, עוסקת במפגש של יעקב אבינו עם עשיו לאחר 20 שנה שהם לא ראו אחד את השני. אומרת התורה, וישלח יעקב מלאכים לפניו אל עשיו אחיו ארצה שעיר שדה אדום. צריך לדעת שאף על פי שחז"ל הקדושים אומרים לנו שיעקב אבינו נערך לדורון לתפילה ולמלחמה, עיקר יעדו של יעקב אבינו להתפייס עם עשיו. לכן דבר ראשון, יש לנו את העניין של הדורון, זה הדבר הראשון, ורק לאחר מכן יש לנו תפילה ומלחמה. השלה הקדוש על הפסוק הראשון שואל השלה, למה התורה חוזרת פעמיים על שם אותו מקום? וישלח יעקב מלאכים לפניו אל עשיו אחיו ארצה שעיר שדה אדום. אם אתה מדבר על שעיר, זה אדום, ואם זה אדום, אז זה גם שעיר. למה לחזור על אותו שם פעמיים? שואל השלה. אומר השלה הקדוש, יעקב אבינו רצה להתפייס איתו על שני דברים. האחד זה על השעיר, והשני זה על האדום. מה זה הכוונה על השעיר? ידוע לכולם, בשעה שיעקב אבינו בא לקחת את הברכות במצוות אמו, שאמרה לו ללכת לקחת את הברכות, מה כתוב בפסוק? ותיקח רבקה את בגדי עשיו בנה הגדול החמודות אשר איתה בבית, ותלבש את יעקב בנה הקטן, ואת אורות גדיי העיזים הלבישה על ידיו ועל חלקת צוואריו. באמצעות הגדיי עיזים, האורות גדיי עיזים האלה שהוא שם על חלקת ידיו ועל צוואריו, הרגיש שיצחק אבינו שהכוונה כאן שיש כאן את עשיו מולו, כי הוא מלטף את הידיים שלו וידי עשיו שעירות, אז הוא הבין שהכוונה שמי שנמצא כאן, מי שעומד מולו, זה עשיו. לכן הוא רצה להתפייס איתו. על מה? על העניין הזה של שעיר, שהוא לקח את הברכות בעניין זה שהוא לבש את הגדיי עיזים והיו ידיו שעירות. זה היה התפייסות מספר אחת. הוא מצטער על כך שהוא לקח ממנו את הבגדים ולבש את הגרורות של הגדיי עיזים כדי לקבל את הברכות. דבר שני, שדה אדום. הוא מבקש סליחה על כך שהוא קנה את הבכורה באמצעות נזיד עדשים שביקש עשיו, תן לי מן האדום האדום הזה. אז מה שנאמר כאן בדרך הרמז, אומר השלה הקדוש, וישלח יעקב מלאכים לפניו אל עשיו אחיו ארצה, מלשון ריצוי, מלשון פיוס. על מה הוא התפייס איתו? דבר ראשון על השעיר, על מה שהוא לקח את הבגדים שלו והשתמש בזה, ודבר נוסף, על מה שהוא אמר לו, תן לי בבקשה לאכול מן האדום האדום הזה, ועל ידי האמירה הזאת הייתה הקנייה של הבכורה. ויצב אותם לאמור, כה תאמרו לאדוני לעשיו, כה אמר עבדך יעקב, עם לבן גרתי והאיכר עדת, ויהי לי שור וחמור, צאן ועבד בשפחה, ואשלחה להגיד לאדוני למצוא חן בעיניך. אומר רש"י, מה פירוש הדבר עם לבן גרתי והאיכר עדת? אומר רש"י, ולא נעשיתי שר וחשוב, אלא גר, ואינך כדאי לשנוא אותי על ברכת אביך שברכני. אבא בירך אותי, עבר גביר לאחיך, הברכה לא התקיימה, שהרי לא נתקיימה בי. אז הוא אומר, נשארתי גר, לא נעשיתי לו שר ולא חשוב, אינך כדאי לשנוא אותי. דבר אחר, אומר רש"י, פירוש נוסף, גרתי בתימטריית תרי"ג, כלומר עם לבן הרשע גרתי, ותרי"ג מצוות שמרתי, ולא למדתי ממעשיו הרעים. ויהי לי שור וחמור, אבא אמר מטל השמיים ומשמני הארץ, כמו שמופיע בברכת יצחק ליעקב, וייתן לך אלוקים מטל השמיים ומשמני הארץ. אמר, בברך אותי שיהיה לי מטל השמיים ומשמני הארץ, ואני אין לי לא מטל השמיים ולא משמני הארץ, ולא דגן ולא תירוש, מה שיש לי זה שור וחמור, ומה שיש לי זה לא מן השמיים ולא מארץ, אז אתה לא צריך לשנוא אותי. אלה הדברים שאומר כאן יעקב אבינו אל עשיו. צריך לדעת שהמפרשים כאן מתקשים להבין
למה יעקב אבינו צריך להגיד לו, אם לבן גרתי ותרייג מצוות שמרתי? עשיו לא כל כך אכפת לו אם אתה שומר מצוות או לא. מה אכפת לו מהיחידה לפיקוח רוחני? מה אכפת לו שומר מצוות? לא. מה אתה מודיע לו את העניין הזה? אם לבן גרתי ותרייג מצוות שמרתי. מה אני מפקח? כמה שמרת? אם תרייג או תרייב או תרייב, מה? אתם תראו מה שאתה רוצה. אתה רוצה תשמור, אתה לא רוצה אל תשמור. מה הדיווח הזה? הוא לא הממונה מטעם העבירות האזוריות. אז מה אתה מדווח לו? מה שמרת? מה לא שמרת? למה זה נפקמינה? זה שאלה מספר אחת. שאלה מספר שתיים, אז יש תשובה של השפתי חכמים. התשובה של חכמים היא נכונה מאוד. אומר השפתי חכמים, אבא גם אמר תנאי. הוא אמר, כשהוא ברך אותך, והיה כאשר תריד ופרקת אולו מעל צוואריך. אם אתה לא תתנהג בסדר, אז עשיו יגבור עליך. אומר לו יעקב אבינו, אני לא ירדתי מהדרך ולא פרקתי עול, אני שומר תורה ומצוות. תכף אנחנו נראה שמה שהוא בא להגיד לו, שהוא יותר שומר מצוות ממה שהיה מקודם. ולכן הוא אומר לו, אם לבן גרתי ותרייג מצוות שמרתי. איפה זה בא לידי ביטוי? אומרים המפרשים, דבר נפלא ביותר. ראיתי זה כמדומני ביין דרך, הוא אומר את זה. הוא אומר, תראה, זה שבן אדם גר וגם נמצא במקום שהוא כולם שומרי תורה ומצוות. אדם שגר בבני ברק ברוך השם קל מאוד לשמור תורה ומצוות. סייעתא דשמיא, ברחוב אחד, 4, 5, 6 בתי כנסת ברחוב אחד, אתה נכנס לפה, איחרת פה מנחה, יש לך בבית כנסת ממול, איחרת שחרית, יש לך פה, ממתי יש לך פה שחרית, מי הנצח המה, יש לך פה מניין, מתי ב-6 מתחיל, ונגמר כמעט ב-6 אחרי צהריים, יש לך עוד, ברוך השם. אז זה לא בעיה, ברוך השם, פה זה לא בעיה, אבל אם אתה גר במקום שאנשים לא שומרי תורה ומצוות, אז יש לך מניין אחד, נכון? המניין, או פועלים ב-5:30 בבוקר, או שנקרא, אלה שקמים יותר מאוחר, מקסימום 6:30, זה הכל, או 7, אם זה 7, כבר יש שם כבר איזה 6 זקנים, אבל באופן עקרוני, המניינים הם מניינים קצובים, אתה מאחר מניין, מה יש לך לעשות? אין לך מה לעשות. אומר יעקב אבינו, תדע לך, הייתי כל השנים שלי, גרתי אצל שם ועבר. מגיל 15, אנחנו בחדר, היינו ביחד עם עשיו, אחרי זה עשיו הלך להתפרחע, ויעקב נשאר בסייעת השם במקומו, ולמד בישיבת שם ועבר עד גיל 63, עד שאמא שלו קרא לו לקבל את הברכות, ואחרי זה שעשיו החיל לשנוא אותו, אז הוא ברח. אומר לאמא שלו, תלך בבקשה אל אחי חרנה, תלך להקים בית. אז מה הוא עשה? נכנס לישיבת שם ועבר עוד 14 שנה. אז עד 77 הוא היה בישיבה של שם ועבר. נו, אז יש בעיה לשמור בישיבה, להיות צדיק? זה לא בעיה להיות בישיבה צדיק. יש שיעורים של שם ושל עבר, ויש משניות, ויש תורה, ויש גמרא, ויש מוסטר, ויש חסידות, יש הכל, הכל בסדר גמור. כל הבעיה, כל הניסיון מתחיל כשאתה יוצא החוצה. אם בחוקו ישראל תלכו, בוא נראה מה קורה שאתה מתחיל ללכת בחוץ, בוא נראה שאתה הולך לעבוד, בוא נראה ששם אתה שומר תורה ומצוות. בוא נראה אותך, כשאתה שומר על כללי ממונות, כשאתה בישיבה, אין לך ברוך השם הרבה שאלות של מומנס. איפה מתחילות השאלות? אתה עובד אצל מישהו, שמרת, עשית, שברת, הלכת, כל הדברים האלה זה שאלות. הייתי פעם אצל יהודי אחד, באתי לקחת משהו, יהודי שעובד לפרנסתו באיזה ענף מאוד מאוד מיוחד. אני בא, אני רואה שיש לו על השולחן, יש לו כזה סטופר, כזה שעון עם סטופר. אז שאלתי אותו אם גם מורה להתעמלות. בהתעמלות היה לנו כזה אחד שהיה עושה ריצה, והיה עושה טק, דקה ו-30 שניות, ככה היה כזה. שאלתי אותו אם גם מורה להתעמלות. הוא אומר לי, לא, אני עובד אצל מישהו, ואני מקבל לפי שעה. אתה מדבר איתי עכשיו, אם אני מדבר ואני לא עוצר את השעון, אני גנב. זה לא צריך להיות על חשבונות. אז הוא עוצר את הסטופר. כל דבר, זה שאלה, כך מתנהגים, אנשים שיראה שמי, זה ההתנהגות, אתה עובד אצל מישהו, אומר, דבר בטלפון, מה אתה מדבר בטלפון? מרשה לך לדבר בטלפון? צריך לדעת, עד כמה צריך להיזהר בממון של הזולת? כולנו יודעים שהגמורה בברוכס אומרת, שברכת המזון קצר, היו עושים לאנשים שהם פועלים אצל בעל הבית, הם לא היו אומרים את כל הברכות, הגמרא מסכת ברכות מביאה. אז לכן, כשאדם נמצא בחוץ, הוא נכנס לניסיונות אחרים לגמרי ממה שאנחנו מכירים. אומר לו יעקב אבינו, זה שהייתי בישיבת שם ועבר ושמרתי על תורה ומצוות, אין בזה פלא. איפה הניסיון הגדול? שהלכתי ללבן ושם אני נמצא בין גויים ונשארתי במצב שנשארתי ולא למדתי מעשיו הרעים, זה מראה לך שגם שהייתי בין רשעים לא קרה שום דבר, לא הקלתי בעצמי בשום דבר ממה שהיה קודם לכן. אז מילא אומר לו, אז אין חשש שכאשר תריד ופרקת לו לא מעל צוואריך. לכן הוא מודיע לו,
אם לבן גרתי ותרי"ג מצוות שמרתי, ואל תקווה שעברתי משהו מהמצוות ונעשיתי בבחינה כזאת, שלא היה כאשר תריד ופרקת עולו מעל צוואריך. בא הכלי יקר ושואל שאלה נפלאה ביותר. הכלי יקר שואל, אומר, אני לא מבין. אומר הכלי יקר, יעקב אבינו ממזער מאוד את הברכות של יצחק אבינו. מה הוא אומר לו בעברית צחה? אבא בירך אותי שאני אהיה גביר לאחיך, לא יתקיים. אבא בירך אותי מיטה לשמיים משמני הארץ, לא יתקיים. מה הוא בא להגיד לו בסך הכל? כל מה שאבא בירך אותי, שום דבר לא יתקיים. שואל הספר, כלי יקר, איך ייתכן שהולך יעקב אבינו וממזער את הברכות של יצחק אבינו? יצחק אבינו, כולנו יודעים ברכה של יצחק אבינו. הוא אומר, עזוב, לא יתקיים, מבטיח לי להיות, לא יתקיים, מבטיח לי זה, לא יתקיים. למה הוא עושה את זה? מה הוא מונח כאן בעניין הזה? כך שואל הכלי יקר, שאלה נפלאה. התשובה של הכלי יקר היא גם היא תשובה נפלאה. אומר הכלי יקר, הוא לא בא למזער את הברכות של יעקב אבינו. הוא בא לרומם אותם. מה הוא בא לומר? אמר לו, תשמע, אין מצב שברכה של יצחק אבינו לא מתקיימת. אין מצב. גם אני וגם אתה יודעים, שנינו יודעים מי זה יצחק אבינו, שנינו יודעים מה זה מידת הגבורה. אין מצב שאם אבא אמר, ויתן לך אלוקים מיטה לשמיים משמני הארץ, שזה לא מתקיים. אין מצב שאם אבא אומר, הווה גביר לאחיך, זה לא מתקיים. אין מצב. אז איך יכול להיות שזה לא יתקיים? איך יכול להיות? הרי שנינו, גם אני וגם אתה יודעים, שאם אבא אמר מילה, מילה שהוא אמר התקיימה. אז זה אחת. אז איך יכול להיות דבר כזה, שיצחק אבינו מברך והברכות לא מתקיימות? אומר לו יעקב אבינו, אני חישבתי מסלול. הגעתי למסקנה שהייתה לי טעות. מה טעות? אמא אמרה לי, תלבש את הבגדים של עשיו, תשים בקשה על הידיים שלך, תשים, זה של עיזים, שאתה תראה סעיר, וככה תבוא לאבא שלך ותגיד לאבא שלך, אנוכי עשיו בכוריך. באתי לאבא ואמרתי לו, אבא, ברוך השם, יקרא השם אלוקיך לפניי, הבאתי לך מתמים אשר אהבת, בבקשה תקום לברך אותי. שומע יעקב יצחק אבינו איזה קולות, אומר, שמע, זה נשמע לי הקול של יעקב אבינו. אבל מה? אומר, תיגש אליי, הוא ממשש אותו, אומר, זה עדיין סעירות, ברוך השם, אז הוא מברך אותו. אומר לו יצחק אבינו, אומר שיחה יעקב אבינו לעשיו, אין ספק שברכות של אבא היו צריכות להתקיים. אז למה לא מתקיימות? אני אגיד לך למה. כי אני ביקשתי ברכה מאבא, הייתי נראה כמו עשיו. הייתי לבוש בבגדים שלך, והייתי לבוש, לקחתי יריות של עיזים ושמתי על הידיים שלי ועל הצוואר, וכאשר יצחק אבינו שם את ידיו על ראשי כדי לברך אותי, הראש שלו, הדעת שלו, הייתה מכוונת למי? לעשיו. ואף על פי שלבשתי בגדים ואמרתי לו, אנוכי עשיו בכוריך, חשבתי שאם אני אעמוד שם והוא יברך, אז הברכה תחול עליי, למרות שאני יעקב. אני אברך, הוא מברך, הכל בסדר גמור. אבל להיות כשהוא בירך אותי, הדעת שלו הייתה נתונה על עשיו, אם הדעת שלו נתונה על עשיו, הברכה לא תחול. זה הגעתי למסקנה, כי אני ואתה יודעים שברכה של אבא מתקיימת. אם ברכה של אבא מתקיימת, איך יכול להיות שהוא בירך אותי וזה לא יתקיים? חייב להיות סיבה. מהי הסיבה? הסיבה היא כיוון שהדעת של יצחק אבינו בשעת הברכה הייתה נתונה על עשיו. לכן לא קיבלתי מיטה לשמיים משמני הארץ. קיבלתי שברים, לא מה שאבא אמר. לכן לא נהייתי גביר, הייתי גר. תגיד, אולי אני לא מתנהג בסדר, בגלל זה הברכה לא חלה? לא, אני מתנהג בסדר. ותרי"ג מצוות שמרתי, ולא למדתי מעשיו הרעים, אין שום עילה שהברכה הזאת לא תתקיים. אתה יודע למה לא התקיימה? בגלל סיבה אחת. סיבה אחת, שאבא בשעת הברכה חשב עליך. אז אתה הולך להיות גביר, ואתה הולך לקבל מיטה לשמיים משמני הארץ, ואתה הולך לקבל את כל הברכות. למה? כי כל הברכות שאבא חשב בשעת הברכה הוא חשב עליך, לכן הברכות יכולה לרושך. אלה הדברים שאומר הכלי יקר. אז מה הוא רצה להגיד לו? אין לך מה לשנוא אותי, הכל בסדר. אני עשיתי פשלה, חשבתי שזה יעבוד, לבשתי בגדים שלך, עמדתי שם, הייתי בטוח שזה ייקלט, לא נקלט. לא נקלט, כי הולכים אחרי הדעת של הבן אדם בשעת הברכה. אם אני רואה את הבן אדם, אז שאני רואה אותה, אני יודע מה אני מברך, אבל יצחק אבינו עיוור. הוא לא יודע מה, קורה, הוא שם עליו, הוא ממשש, הוא לא יודע, הוא לא רואה שום דבר מה שנמצא. אם אבא לא ידע, אז מה עמד לו בדעתו בשעת הברכה? עמד לו עשיו, לכן הברכות יכול עליך, אל תדאג. אלה הדברים שאומר, הכלי יקר, לא שהוא בא למזער חלילה את הברכות של יצחק אבינו. הוא בא לומר, עד הרבה, ברכות של אבא מתקיימות עד לאחת, ואם זה לא עבד, יש רק סיבה אחת. מה?
שאבא בשעת הברכה חשב עליך ולא עליי. אלה הדברים שכותב הכלי יקר, תירוץ נפלא. רבותיי, אני רוצה ללכת לכיוון נוסף של השל"ה הקדוש. בתורה אור פרשת השבוע, הוא כותב דבר נפלא. רש"י הקדוש כותב, וישלח יעקב מלאכים, אומר רש"י מלאכים ממש. כך כותב רש"י במקום. המעניין הוא שרש"י לא מביא את הדעה השנייה שנמצא במדרש. המדרש אומר, וישלח יעקב מלאכים לפניו, אומר המדרש, פרשה ע"ה, אומר המדרש, מלאכים אלו שלוחי בשר ודם. רבונו נאמרי, מלאכים ממש. יש כאן שתי דעות, אחד אומר שהכוונה, למה הכוונה? הכוונה לבני אדם, אחד אומר הכוונה למלאכים. שתי דעות בחז"ל. הכלי יקר בפרשה, בתחילת הפרשה, אומר הכלי יקר, שוודאי שהכוונה למלאכים ממש, כמו שרש"י נוקט, ולא לבשר ודם. למה? הוא אומר כי בסוף הפרשה הקודמת, פרשת ויצא, כאשר הפרשה מסתיימת, אומרת התורה שיעקב אבינו פגש, היה מפגש של מלאכי ארץ ישראל עם מלאכי חוץ לארץ. אומרת התורה, ויעקב הלך לדרכו, ויפגעו בו מלאכי אלוקים. כאן כתוב מפורש שהמלאכים היו מלאכי מעלה. ויאמר יעקב, כאשר העם מחנה אלוקים זה, ויקרא שם המקום ההוא מחנאי. אז הוא אומר, כאן מדובר במלאכים ממש, אף אחד לא מדבר כאן על בני אדם. אומר הספר כלי יקר, מה זה מחנאי? מחנאי, כותב הכלי יקר, ראשי תיבות, מאותו חיל נטל יעקב מלאכים. מאותו קבוצה של מלאכים שמופיע בפרשה הקודמת, משם הוא לקח מהמלאכים ואמר, בואו, אני רוצה להטיל עליכם שליחות, ותלכו לעשיו בשליחותי. כך מביא הכלי יקר דבר נפלא. רבינו בחיי לומד את זה מדבר אחר. כתוב, וישלח יעקב מלאכים. אם אתה שולח, מה צריך להיות כתוב? וילכו המלאכים, ויאמרו לו כך וכך, וחזרו בחזרה. לא כתוב. וישלח יעקב מלאכים אל עשיו אחיו ארצה סיר סדום, וישובו המלאכים אליו לאמור. מי הלך? צריכים ללכת, לא? לא כתוב שהם הלכו, כתוב וישלח, לא כתוב שהם הלכו. אומר רבינו בחיי, אחד ששולחים אותו והוא לא הולך, זה רק אופציה אחת. מי זה? זה מלאך שאף, זה הכל. אומר רבינו בחיי, וישלח יעקב מלאכים, הוא שלח. לא כתוב וילכו, אלא מה? עפו, עפו וחזרו. אז לא כתוב וישובו, הם לא הלכו ברגל, הם עפו, אם יש לך כאן ראיה שזה מלאך. כך כותב, כך כותב רבינו בחיי. אבל מה לעשות? המדרש מביא שתי דעות. המדרש מביא דעה אחת שהכוונה לבשר ודם, במדרש רחבה מצד השני, במדרש אומר מלאכים. מה השל"ה הקדוש ושואל עוד שאלה? והשאלה הזאת אולי להסביר לנו ביתר שאת וביתר עוז. יעקב אבינו אומר לעשיו, ויהי לי שור וחמור, צאן ועבד ושפחה. מה זה ויהי לי שור וחמור, צאן ועבד ושפחה? רש"י אומר שמה שכתוב בלשון יחיד, זה לא שהיה לו רק שור אחד, חמור אחד, אלא כשיש לך רבים, אתה אומר אחד, כמו קרא התרנגול. אתה לא אומר התרנגולים קראו, אתה אומר קרא התרנגול. כן, יפה מאוד. רש"י הקדוש כותב, ויהי לי שור וחמור, זה הכל. צאן ועבד ושפחה, רש"י לא אומר, רק שור וחמור. מה זה שור וחמור? אומר, זה לא מטל השמיים ולא משמני הארץ. רש"י לא מסביר על צאן. שואל הכלי בעל הטורים, ולמה לא כתוב גם גמל? היו לו גם גמלים. למה לא כתוב גם עיזים? היה לו גם עיזים, הרי הוא שלח עיזים 200, תחנוף גם את זה. לא, הוא בחר שתי דברים, שור וחמור, למה לא יותר? באים חז"ל במדרש, מדרש רבה, ומביאים כמה וכמה פירושים שבעל הטורים כאן במקום מעתיק חלק מהם, או אפילו רובם. אמר יעקב אבינו, תגיד לו, ויהי לי שור, נולד לי יוסף הצדיק, יש לי פה, אל תתחיל איתי, יש לי עוד יוסף. יש לי חמור, אתה יודע מי זה חמור? יששכר. יש לי צאן, אתה יודע מי זה צאן? יש לי את עם ישראל שנאמר, ואתם צאני צאן מרעיתי אדם אתם. ויש לי מה? עבד. אתה יודע מי זה עבד? יש לי את דוד המלך שנאמר, אני עבדך בן אמתך. בתנחומא כתוב, יש לי את מוישה רבינו. זכרו תוירס מוישה עבדי. יפה מאוד. ויש לי שפחה. אומר המדרש תנחומא, מה זה שפחה? זו רות המואביה. מדרש רבא אומר, זו אביגיל. יפה מאוד. שואל הספר בעל הטורים, שואל השל"ה הקדוש, לא הבנתי, מה אתה מודיע לעשיו? נולד לי יוסף, נולד לי יששכר, נולד לי אביגיל, נולד לי דוד, נולד לי רות. מה, עשיו הוא במשרד הפנים? מה אתה מעדכן אותו? מה נולד לך? מה מעניין אותו? הוא רוצה לדעת שברים, חמורים, גמלים, עיזים, דבר מה שאתה מדבר, מה אתה מדבר איתו? שור וחמור? מה אתה מדבר איתו? נולד לי דוד המלך ויש לי עם ישראל? מה הדיבורים האלה? כך שואל. השל"ה הקדוש. אני רוצה להסביר את הדברים בסייעתא דשמיא, אבל כדי להסביר את הדברים
פותח השלב ושואל, מה זה מצד אחד, אומר המדרש, שהוא שלח מלאכים זה בני אדם, מצד שני מלאכים. כותב השלה הקדוש, פרשת השבוע, פרשת וישלח, כותב השלה הקדוש חידוש נפלא. צריך לדעת דבר אחד, אי אפשר לפגוע בבן אדם למטה אם לא נגזר למעלה. מוחלט. אם למעלה הכל בסדר, גם למטה הכל בסדר. צריך לדעת, אין דבר כזה שמלאך ייגע בך לרעה, או אדם ייגע בך ברעה אם לא יש למעלה רשות. פירוש הדבר, אין אומה שיכולה לפגע אלא אם כן מתחילים למעלה. זה הדבר ראשון. דבר ראשון, פוגעים בשר של מעלה. יעקב אבינו ניצב בפני בעיה. והוא שואל את עצמו, מה אני מפחד? ויראה יעקב מאוד ויצר לו, מה אתה מפחד? ממה אני מפחד? הקדוש ברוך הוא אומר לו, שוב אל ארץ אבותיך, תחזור בחזרה, מה אני מפחד? אם אני מפחד, סימן שמה? שיש ממה לפחד. שואל יעקב אבינו, ממה אני מפחד? ליעקב אבינו, יש כאן שני מחוזות לטפל. האחד בשר של עשיו למעלה, שקוראים לו סמך מם א' למד, ובקצרה סמך מם, ולמטה יש לו את הג'ינג'י, שקוראים לו עשיו. וכאן צריך לטפל בשתי מחוזות, צריך לטפל בשתי מקומות. אומר יעקב אבינו, אם אני מטפל בזה של מעלה, זה של מטה לא יכול לעשות כלום. ויראה יעקב מאוד מזה של מעלה, ויצר לו מזה של מטה. אומר השלה הקדוש, מה הוא פחד? יעקב עשה חשבון ולא מצא שום עבירה שיש בידו. לא מצא, אבל הוא עשה חשבון. וכשהוא עשה את החשבון, הוא הגיע למסקנה שהשטן יכול להתלבש על דבר אחד. על מה הוא יכול להתלבש? הוא יכול להתלבש רק על זה שלקחתי שתי אחיות. על זה הוא יכול להתאפס. מה זאת אומרת שתי אחיות? מותר לו. לפני מתן תורה, גייר אותם, רק בארץ ישראל. כל התשובות שאמרנו בשבוע שעבר, ואני אתאר לעצמי שאתם זוכים בשבוע שעבר. ממה הוא פחד? רבותיי, אנחנו רואים שהוא פחד. עם כל התירוצים ביחד הוא פחד. למה? כי הגמור בפסוחים אומרת, הבאנו את הגמרא הזאת, קוף יוטט, הקדוש ברוך הוא אומר, בבקשה, אברהם אבינו צריך לזמן, בסעודה שעתיד הקדוש ברוך הוא לאסוף לזרעו של יצחוק, אומר לאברהם לזמן, אומר אני לא מזמן, למה? נולדתי ישמעאל. יצחק תזמן אתה, לא מזמן, למה? נולדתי עשיו. אומר ליעקב תזמן, אומר אני לא מזמן, למה אתה לא מזמן? יש לי שתי אחיות. מה, מותר לא? מותר? מה אתה מפחד? אמרת שם, מה מותר? לפני מתן תורה, גייר אותם משתי אמהות, 10 תירוצים אני אביא לכם על המקום. מה אתה מפחד? פירוש הדבר, הוא אומר, אני מפחד שלקחתי שתי אחיות שעתיד הקדוש ברוך הוא לאסור אותם בתורה. ואישה אל אחותה לא תיקח לצרור לגלות ערוותה עליה בחייה. מזה הוא מפחד. רבותיי, יעקב אינו אומר, ייתכן שעל זה יתלבש הסמך מם. ייתכן. בא הסמך מם ונאבק עם יעקב אבינו. כשיעקב אבינו עובר לחזרה לקחת את הפח עם טנים, בא הסמך מם ונאבק איתו. מה הוא עושה לו? נותן לו מכה בכף הרכרך. נותן לו מכה. יפה מאוד, יעקב אבינו צולע, כמו שכתוב בתורה. מה הוא רוצה מכף הירך? אומרת התורה, ויאבק איש עמו. שואלת הגמרא בחולין, מה זה ויאבק איש עמו? אומרת הגמרא שאלו אבק עד איפה? עד כיסא הכבוד. רבותיי, אתם יכולים לעלות אבק עד כיסא הכבוד? יכולים אבק עד כיסא הכבוד. אין מצב כזה לעלות אבק עד כיסא הכבוד. אומר השלה הקדוש, לא יודע מה זה עד כיסא הכבוד. בא אליו הסמך מם, ואומר לו שהתביעה העיקרית שיש לי, על זה שנשאת שתי אחיות. אם היית אברהם אבינו, לא הייתי נוגע בך. אם היית יצחק אבינו, לא הייתי נוגע בך. אני נוגע בך רק בגלל שאתה יעקב אבינו. מה אתה רוצה מיעקב אבינו? כי דמותך חקוקה בכיסא הכבוד. אם אתה חקוק בכיסא הכבוד, לא יכול להיות שיהיה לך אבק של הריות. כמו שיש אבק גזל, כמו שיש אבק לשון הרע, יש אבק הריות. המלחמה הייתה על דמותו של יעקב אבינו שחקוקה בכיסא הכבוד. לכן העלו אבק. עד איפה העלו אבק? עד כיסא הכבוד. למה? אומר לו, אתה... שדמותך חקוקה למטה, אסור שיהיה לך משהו שעתיד הקדוש ברוך הוא לאסור אותו. וכאן הוא נתפס עליו. אומר השלה הקדוש, כתוב בחז"ל, שיעקב אבינו ישן בהר המוריה. נכון? קראנו.
ויצא יעקב מבאר שבע, הוא נרדם. כתוב בחז"ל, והנה מלאכים עולים ויורדים בו. מה זה עולים ויורדים בו? עולים ויורדים עליו, על הסולם, מה זה בו? עולים למעלה ורואים דמותו של יעקב חקוקה בכיסא, יורדים למטה, רואים אותו, מה? זה מלמעלה פה יושב, לא תאמין, בוא תראה, לא תאמין, זה מלמעלה פה יושב. באו המלאכים, רצו לתת לו מכות. רצו לתת ליעקב מינו מכות. מה אכפת לך שהוא יושן? מה קרה? מה אתה מתפעל? מה? אחד שחקוק בכיסא הכבוד יושן? אז זה לא תביעה על יעקב אבינו. על מה התביעה? אדם שחקוק בכיסא הכבוד לא יושן בהר המוריה. יוצא שהתביעה על יעקב אבינו בגלל שהוא נמצא בכיסא הכבוד. וזה פירוש הדבר שאלו אבק עד כיסא הכבוד. רבותיי, מזה חשש יעקב אבינו. וכידוע לכולם שהמלאך נתן לו מכה בכף הירך. נתן לו בכף הירך, מה הוא רוצה מכף הירך? כותב החתם סופר, בוא נראה את הדברים בפנים. כותב החתם סופר. אומר החתם סופר, יש לנו שסה גידים. יש לנו שסה לבים. ומה יש לנו עוד? שסה ימים בשנה. כותב החתם סופר. שסה גידים הוא כנגדם שסה לבים. הוא כנגדם שסה ימים בשנה. אמר, אומר החתם סופר, גיד הנשה הוא כנגד הלב שלא יישא שתי החיות. יש איסור לא תיקח אישה אל אחותה, לצרור לגלות הרבתה, כנגד איזה גיד זה בגוף? גיד הנשה. וכנגד איזה יום בשנה? תשעה באב. לכן אומר הזוהר בפרשת השבוע, על כן לא יאכלו בני ישראל את גיד הנשה, אומר הזוהר, כל מי שאוכל בתשעה באב, כאילו אכל גיד הנשה. מה הקשר? למה הוא לא אומר כאילו אכל בשר וחלב? התשובה היא שהגיד הזה מכוון כנגד תשעה באב. אומר החתם סופר, אם ככה תבין טוב מאוד, שכאשר הוא נתן לו מכה בגיד הנשה, למה? כי אתה לקחת שתי החיות, זה התביעה עליך. אומר רבנו בחיי, כי לא יכול לו, לא היה יכולת להתגבר עליו משום שום אבון, כותב רבנו בחיי, שום עבירה לא הייתה לו. רק מה? מצד היותו לוקח שתי החיות, שמו שאמר, שנשא אותם מחייהם. וזהו שנאמר, ויגע בכף ירחו, והיה העונש במקום החטא. מה זה העונש במקום החטא? כידוע לכולם שילדיו של אדם נקראים הרגליים שלו, נכון? כך כתוב בחז"ל. איפה ברא? קרא דאבוה. באותו רגע שמה? שהוא לקח שתי אחיות, אז יש שאלה על הילדים. לכן נגע לו בכף הירך. נגע לו בכף הירך, כי שמה, בן הוא נקרא קרא דאבוה. רבותיי, עם אלה הדברים, אני רוצה להביא לכם זוהר. בפרשת משפוטים, בדף קי"א עמוד ב', הזוהר מדבר על גמורה. הגמורה נמצאת במסכת ברוכס בדבר. אומרת הגמרא, אומר רובה, אי דוחקה והווה בקלה מיני אוהבו. אם אתה מרגיש בקלה, שבת שלפני הרגל, היו כולם באים לשמוע דרשה של הרב, אם אתה מרגיש שיש שם לחץ, זה מהמזיקים האלה שייכים לסמך מן וחילותיו. אומרת הגמרא, הני ברכאי דשאלי, אם אתה מרגיש כאבי ברכיים, כאבי רגליים, זה מקום מהגונדה הזה של הסמך מן. אלה עושים לך כאבי ברכיים לתלמידי חכמים, זה עושים להם, יפה מאוד. הני מני דרבונון דבלו, הבגדים של התלמידי חכמים שמתבלים, זה מהגונדה הזה, זה מהחברים האלה של הסמך מן וחילותיו. שואל הזוהר, מה התלבשו על זה? למה הם לא טופים לנו? אם כואב לך האוזן, זה מהדוחקה שלהם. למה דווקא התלבשת על הברכיים ועל המכנסיים? אומר הזוהר, הם לא נרגעים. אף על פי שהוא בא נתן לו מכה בכף הירך, באים כל הזמן הסמך מן וחילותיו, ונותנים מכות לתלמידי חכמים בברכיים. למה תלמידי חכמים? כי תלמידי חכמים זה יעקב אבינו. את יעקב אבינו, זה עמוד התורה. לכן נותנים בברכיים, לומר לו, הלו! לקחת שתי החיות! דופקים להם כל הזמן. מה הם עושים עוד, אומר הזוהר? הם משפשפים להם את הבגדים. פתאום אתה רואה, בגלל שאתה עמית חכם, נקרא לו המכנסיים. מה קרה? מה עובד בעצים? איפה נקרא למכנסיים? מיני ומזה זה נהיה. למה מזה? למה גנבתם את הברכות עם בגדים של עשיו? אז הם קוראים לנו את הבגדים, אומר הזוהר. הבנתם? לא נרגעים, היפראקטיביים המלאכים האלה. לא נגמרים עד עכשיו, ממשיכים לתקוף אותנו על הדבר הזה. אומר הזוהר, הם לא נרגעים. הם כל הזמן רוצים את הירך של תלמידי חכמים. אומר הזוהר, אמר הקדוש ברוך הוא לסמך מהם, אתה רוצה רגליים? אתן לך רגליים של אישה סוטה. שנאמר, כתוב שמה לצוות בטן ולנפיל ירך. אמר, זה הירך הזה, זה יהיה תמורת הירך, שבאת בטענה ליעקב אבינו, שהוא נשא שתי אחיות. הבנתם? עד שם זה מגיע.
שם, אתה מאשים אותו שהוא לקח שתי החיות, עזוב אותו. קח בבקשה את הפיל ירח, קח את זה משם, והכל בסדר גמור. רבותיי, יוצא שמה, שעיקר התביעה הייתה על דבר אחד. על מה? על נשיאת שתי החיות. רבותיי, בא הספר, ספר נפלא, נקרא מוישה בירס התוירו, ואומר דובר נוירו. כתוב שעשיו הרשע אמר, אם יבוא עשיו אל המחנה האחד ויקהו, והיה המחנה על שם. ומה הוא מבקש? הצילני נא מיד אחי, מיד עשיו. למה? כי ירא אנוכי אותו, פן יבוא ויקני. שואל הספר באר משה את התורה, שאלה יפה. למה אומר הועיל משה? מה הוא שואל? למה כתוב, פן יבוא ויקני, הם על בנים? היה צריך לומר, פן יבוא ויקני, אמהות על בנים. למה הם? מה התשובה? תשובה אחת. אם יבוא עשיו, הוא יתפוס רק אישה אחת. את מי הוא יתפוס? תרחל, למה? כי האישה השנייה. פן יבוא ויקני, הוא ייתן לי מכה על זה שלקחתי את רחל, ורחל היא האישה השנייה שאסור לי לשאת אותה, ולה הוא ייתן, ואותה הוא יהרוג. לכן כתוב, פן יבוא ויקני, הם על בנים. זה עד שאלה, כך אומר. טוב, רבותיי נפלא. עכשיו נחזור לשלה. אומר השלה, יעקב אבינו הלך וחילק את זה לשתיים. מה חילק? הוא שלח מלאכים בשר ודם לאיסו, ושלח מלאכים ממש למעלה. מה הוא אמר להם? רבותיי, כה תאמרו לאיסו, איסו כאן למטה, תגידו לו, אם לבן גרתי ונשארתי שפל וגר, ואין לי שום דבר, אבא הבטיח גביר, אבא הבטיח גביר ולא נהייתי גביר. זה למי תגידו? זה לאיסו למטה. כשאתם עולים למעלה, מה תגידו? אם לבן גרתי ותרייג מצוות שמרתי. לעשיו לא מעניין אותו אם שמרת מצוות או לא, הוא לא מעבדה רוחנית. שתגיד לו, מה, תגיד למלאך למעלה, לסמחמם, אתם עולים, תגידו לו, תבדוק בבקשה ביומן, האם ב-20 שנותיי אצל לבן יש איזה בעיה אחת, עבירה אחת, בבקשה תרד למטה. אם לבן גרתי ותרייג מצוות שמרתי, שואל אחידו, שואל החופץ חיים, מה זה תרגג מצוות שאמרתי? אתה יכול לקיים את המצוות? את כל המצוות אתה יכול לקיים בבית לבן? מה עם מצוות יישוב ארץ ישראל? ומה עם מצוות כיבוד אבאים? ומה עם שאר המצוות ששייכות לארץ? הוא אומר, א' כל כיבוד אבאים אין שאלה, כי הוא הלך לשם במצוות אמו. אז זה משהו, הוא עשה מה שאמא שלו אמרה לו, אבא שלו אמר לו. אבל כל המצוות האחרות, אומר החופץ חיים, כתוב בגמרא, במסכת מנוחת, כל העוסק בתורה חטוס, כאילו הקריב, חטוס, כל העוסק בישחי תפילין, כאילו הניח תפילין. הוא דבר ברגע שאתה עוסק בדבר הזה, עכשיו הוא לא אמר, ותרייג מצוות קיימתי. מה הוא אמר? ותרייג מצוות שמרתי. מה זה שמרתי? שמרתי, הכוונה, למדתי אותם. מביא הספר, אביר יעקב, פירוש נוסף, הוא אומר, מה זה עם לבן גרתי ותרייג מצוות שמרתי? אנחנו נקרא בעזרת השם פרשת שבוע הבא, ואביו שמר את הדבר. מה זה אביו שמר את הדבר? חיכה, מתי זה יתקיים? יוצא תרייג מצוות שמרתי, חיכיתי, מתי אני כבר אקיים את המצוות? אומר הספר, אביר יעקב, אם אדם מצפה מתי הוא יוכל לקיים את המצוות, עצם הציפייה הזאת, מתי הוא יכול להקיים מצוות, עולה לו כאילו הוא קיים את המצוות. איפה אתה רואה את זה? מביא ראיה מאוד יפה מספר שערי אוירו, פרשת ואיקרו. כתוב שבשעה שהקדוש ברוך הוא הפריד מים עליונים מתחתונים, אז המים התחתונים גאו בבכייה, אמרו, מה, אתה שולח אותנו פה למקום טומאה וזוהמה? אמר הקדוש ברוך הוא, אני אפצה אתכם. מה אפצה אתכם? ייתן לכם ניסוך המים. ניסוך המים. אתם תנסחו מים על המזבח, כל חג הסוכות, אמרו לו נחמה יפה מאוד, אבל זה פעם בשנה, ורק למתוקים, מים רק המלוכים, אמר מלוכים אני גם אתן, מה אתן לכם? כל קורבנך במלך תמלך, יפה מאוד. שואל הרב, הספר שערי אורה, איזה נחמה זאת? הנחמה הזאת זה נחמה לעוד 2800 שנה, איזה נחמה? אל תדאגו, אני אתן לכם, מה אתן לכם? ניסוך המים, ותן לכם גם מלח. מה מלח? עוד 2800 שנה, כשיהיה בית מקדש, מה אתה מנחם אותי? דבר ראשון, רואים שפיצויים עוד 2800 שנה, זה גם פיצויים. זה למדנו מכאן. דבר אחד. שתיים, אם אדם יודע שעוד 2800 שנה הוא יקבל פיצוי, הוא כל הזמן חושב על הפיצוי. אם הוא חושב על זה, אז הוא מחובר לניסוך המים, ומחובר למלח, אז הוא מחובר למצווה. אם הוא מחובר למצווה, אז המצווה מתחילה כבר מעכשיו. למה? כי אתה חושב על זה. אדם שחושב על המצווה, עולה לו כמצווה. אלה הדברים שאומר הספר אביר יעקב. רבותיי, אם אלה הדברים, אני הולך לדבר נפלא. אומר לנו השלה. הוא שלח לעשיו, נעשה תיסר וחשוב. למעלה הוא אמר, תרי"ג מצוות שמרתי.
והיה לי שור וחמור, מה הוא אומר לעשיו? שור וחמור, רק זה יתקיים, לא יתקיים מטל השמיים משמני ארץ. אבל למעלה, כשאתה הולך לסמחמם, תגיד לו, והיה לי שור, יש לי את יוסף, יש לי חמור, יש לי את יששכר, יש לי את ישראל, שנאמר, ואתם צוני צאן מרעיתי, יש לי את דוד, ויש לי את רות המואבייה, ויש לי את המשיח. עד מה אתה הולך לפגוע בי? כשאתה מדבר למטה זה אחד, וכשאתה מדבר למעלה שפה אחרת. לכן אומרים חז"ל, יש כאן גם בשר ודם ממש, ויש גם מלאכים ממש. המלאכים ממש הלכו לדבר עם עשיו. המלאכים ממש הלכו לדבר עם הסמחמם, ולא המלאכים של בשר ודם, הלכו לדבר עם עשיו. ממשיך השלה הקדוש ואומר, בוא תראה הלאה. וירא יעקב מאוד ויצר לו, למה חוזר על זה פעמיים? וירא יעקב מאוד ממה? מהקטרוג של הסמחמם למעלה. ויצר לו, זה מהמלחמה עם עשיו למטה. כי אם הוא יקטרג למעלה, והקטרוג שלו יתקבל, זה גם ישפיע למטה. לכן כתוב, וירא יעקב מאוד ויצר לו. אלה הדברים שכותב השלה הקדוש. ומכאן מביא השלה את דברי המדרש. בוא תראה, שניים שהקדוש ברוך הוא אמר להם, אל תירא, והם פחדו. אומר רבי פנחס בשם רב ראובן, שני בני אדם, הבטיחן הקדוש ברוך הוא ונתיירו, הבחור שבאבות והבחור שבנביאים. הבחור שבאבות יעקב אבינו, שנאמר, כי יעקב בחר לו יה, ואמר לה הקדוש ברוך הוא שמרתיך, ולבסוף נתיירה, שנאמר וירא יעקב. הבחור שבנביאים, מוישה רבינו, שנאמר לו למשה בחירו, עמד בפרץ לפניו, ואמר לו הקדוש ברוך הוא כי יהיה עמך, ולבסוף נתיירה, שנאמר ויאמר השם, אל תירא אותו, ואין אומר אל תירא, אלא למי שירא. אם ככה אתה לומד, הבחור שבאבות והבחור שבנביאים, כמה אדם צריך להיזהר מחשש עבירה, או ממצווה של השני, ממה פחד מוישה רבינו? מהזכויות שיש לאוג מלך הבשן, של יבוא הפליט ויגד לאברהם הביא, כמה צריך להיזהר ממצוות של השני ומעבירות שלנו. אלה הדברים שכותב השלה הקדוש, ביור נפלא ביותר. לאחר הדברים האלה, בעזרת השם, בוא נתחיל להיכנס לעומק הפרשה, ונלמד כאן יסוד נפלא לאור הדברים שביארנו עכשיו. בספר שמן ראש, בחלק י' בפרשת השבוע, הוא שואל שאלה, דבר ראשון, השאלה שכולם שואלים, מה זה אומר אם לבן קרתי ולא נעשיתי חשוב ונשארתי גר? חוץ מזה הוא שואל, מה פתאום הוא מודיע לו שתרי"ג מצוות הוא שמר, ומה הוא מודיע לו ויהי לי שור וחמור? כל השאלות ששאלנו עכשיו הוא שואל, לאור הדברים של השלה הקדוש, הכל מובן. שאלה נוספת הוא שואל, רבותיי, אולי אני אקדים הקדמה לדבריו. יעקב אבינו, בהכנה שלו לקראת המפגש עם עשיו, הפריד את הבנים והבנות שלו, את הבנים והבנות, ואת נשותיו לשניים. בקדימה הוא שם את בלהה ואת זלפה ואת ארבעת ילדיהם, ומאחורה הוא שלח את לאה ואת רחל ושבעת ילדיהם. שלח אותם משמונת ילדיהם, יהיה לשבעת הבנים, ועוד דינה שהייתה בהרגז, הוא שם אותה מאחורה. למה הוא עשה את זה? אומרים חז"ל, הוא עשה רווח של יום בין רחל ולאה לבין בלהה וזלפה. למה? כי אמא שלו אמרה לו, למה אשקל שניכם יום אחד? אמא שלו אמרה לו, תשמע, אתם תמותו ביום אחד. אומרת הגמרא, אף על פי שהם לא מתו ביום אחד, אבל מה, הם נקברו ביום אחד. למה? בשעה שבאו לקבור את יעקב אבינו, על פי החתם סופר, הוא אומר שהוא מת בחג הסוכות, והוא נקבר בעשרה בטבת. מחג הסוכות עד עשרה בטבת, יש לך 85 יום. 85 יום. היה ימי חניתה, ואחרי זה בחרו אותו במצרים, ואחרי זה יש לנו גם בגורן העתד. היה לוויה ארוכה שנמשכה הרבה זמן, היה הרבה הספדים, זה דבר שלקח הרבה זמן עד שהובא לקבורה. למעשה, כשהוא הגיע לקבורה, על פי מה שכתוב, זה היה בעשרה בטבת, בא עשיו ואמר, מה פתאום, המקום הזה שלי? אמרו לו, מה פתאום, אתה מכרת את זה לאבא? אומר, לא מכרתי לאבא. אמרו, יש שטר במצרים, אומר, איך תביא את השטר? הלך נפתלי, איילה שלוחה, ורץ להביא את השטר. בא חוש עם בן דן, היה חירש אילם, שואל לו, מה קורה פה? אמרו, יש בלגן, הוא רוצה קושן, שטר, הוא מעכב, הוא בא מאחורה, מביא חרב, ישר הוריד לו את הראש, נגמר הסיפור. יופי, אלה הדברים שעשה חוש עם בן דן. אני מקווה שבן גביר לא יאמץ את זה, אבל בכל אופן, טוב, זה מה שעשה, בא מאחורה וסגר את העניין. טוב, רבותיי, יוצא שאף על פי שהם לא מתו ביום אחד, מכל מקום נקברו ביום אחד. אמר יעקב אבינו, הוא לא ידע את החשבון, הוא ידע שהם ימותו ביום אחד. אמר יעקב אבינו, בוא, אני שם רווח של יום. אם הוא יהרוג אותי, אני יהרג בלהה וזלפה וארבעת הילדים. אבל גם עשיו יהרג. הם נמצאים במרחק של יום. אם נמצאים במרחק של יום,
הם לא יגלו אותם, לפחות המחנה הנשאר לפליטה. יישאר רחל, לאה ושמונה ילדים, שערו מאחורה. זה מה שהוא רצה להרוויח. יפה מאוד. למעשה זה לא קרה. מה קרה? ברגע שהגיע הוא קיבל את הבהמות, 580 בהמות, 550 בהמות, גימטריה תוקף, גימטריה סעיר, כל מה שמביא אור החיים הקדוש, כמה הוא שלח לו בכל נגלה, הוא עשה את זה רחב, שרווח תשימו בן עזר ובן עזר, שאדם רואה מרחוק, אז נראה גדול. הפעם אחד הרבנים לבית בריסק היה צריך לשחד מישהו, אז הוא אמר לו, תשים לו מלא שטרות של דולר. הוא אומר, הוא לא יודע כמה זה, הוא יקבל בוכתה בסכין, הוא יחשוב בטח שתשים 100 מקדימה, 100 מאחורה, באמצע מלא בודדים. הוא לא סופר, הוא רואה משהו נפוח ככה מלא, הוא לא יודע מה יש בפנים. אז הוא אומר, ברגע שאדם רואה בעיניים שלו, זה כבר מרגיע אותו. הוא אומר, רווח, תשימו, הוא רואה הרבה בא, הוא לא סופר כמה יש פה, 1, 2, 3, יופי, בראבו. הוא בקשר שלח לו את זה, עשיו קצת נרגע, יעקב אינו מגיע, הוא השתחווה 7 פעמים, אומר, הזוהר הקדוש לא הוא להשתחווה לעשיו, והוא עובר, אומר, זה השכינה, אברהם, הוא השתחווה בפני השכינה, יפה מאוד. עשיו התרצה, אבל לא לגמרי. כשהוא בא ליעקב אינו ומתחבק איתו, כתוב בחז"ל שהוא רצה לתת לו משיכה בעורק הראשי בצוואר, האורתא, ולהרוג אותו. אבל מה לעשות? קדוש ברוך הוא ידע את התוכניות של עשיו, ועשה את הצוואר של יעקב אבינו שיש, נתן מכה, הלכו השיניים. זהו, ברוך השם, זה בחל צווארו, זה בחל שיניו. ברגע שהם התפייסו, אז שלח יעקב אינו לקרוא לרחל וללאה, אומר, בואו, חשבתי, אין מלחמה, אין מלחמה, יש הפסקת אש, אפשר לתת, ברוך השם, אפשר לבוא. הם הגיעו, אומרת התורה, כולם השתחוו. בהתחלה נקשו השפחות והשתחוו, אחרי זה באה לאה וילדיה, ואחר כך יוסף ורחל והשתחוו. יפה מאוד. וישא את עיניו ביער, את הנשים ואת הילדים. ויאמר, מי אלה לך? שואל עשיו את יעקב, תגיד, מי זה? מי זה פה כל... מי זה כל האוטובוס הזה? מי זה? מה זה? ויאמר, הילדים אשר חנן אלוקים את עבדיך. הילדים, זה חושב, פילק אותי הקדוש ברוך הוא בן פורת יוסף, תראה, בן פורת יוסף, יש לך פה 24 ילדים, 23 ילדים, ברוך השם, בסייעתא דשמיא, זה כולם שלי בסייעתא דשמיא. בראבו. שואל הרמב"ן, הוא לא שאל אותך על הילדים, הוא שאל אותך גם על הנשים. וירא את הנשים ואת הילדים, ויאמר מי אלה? מה אומר לו? הילדים אשר חנן, זה הילדים שלי, תודה רבה לכם, זה הילדים שלי. הוא שאל אותך על אשתך, שאל על הנשים, למה אתה לא עונה? אומר הרמב"ן, עשיו שואל על הנשים והילדים, וענה על הילדים אשר חנן אלוקים את עבדיך, דרך מוסר, כי לא רצה לומר לעשיו שהם נשיו. הוא לא רצה להגיד לו, זאת אשתי, לא, שום דבר, זה הילדים שלי. ועשיו הבין שהם אמהות הילדים, מה אתה פחד? מה אתה פחד? תגיד לו, זו בלהה, וזו זלפה, זאת אשתי לאה וזאת אשתי רחל. מה הפחד? מה קרה? מה אתה פחד? עשה לך משהו? מה אתה פחד? די, גמרנו, השלמתם. מה אתה פחד? עשה לך משהו. אז מה החגיגה הגדולה? מה הוא פחד? ככה שואל הספר שמן ראש, שאלה יפה מאוד. רבותיי, שאלה נוספת בפרשת שבוע שעבר. כאשר רואה רחל שאחותה ילדה, יש לה כבר 4 ילדים, וגם בלהה ילדה 2, וגם זלפה ילדה 2, מה קרה? באה רחל אמנו, אחרי 4 ילדים שנולדו ללאה, ואמרה, היא באה אליו ואמרה, ותאמר אל יעקב, הבה לי בנים, ועם עין מתה אנוכי. ויחרב יעקב ברחל ויאמר, התחת אלוקים אנוכי אשר מנה מפריבתם. רבותיי, השאלה שכל אחד שצואל את עצמו, מה קרה שיעקב אינו דיבר בצורה כזאת? חוץ מזה, מה פתאום רחל אמרה, מתה אנוכי? אנחנו היום לומדים מזה, שאישה שאין לה בנים, נחשבת כמתה, ככה אנחנו לומדים. אני רוצה להביא את השאלה של הספר מלכת אני, של ארוך לנר. הוא אומר, רבותיי, אדם צריך להיזהר מה מוציא מהשפתיים שלו. ברית קרותה לשפתיים, מה את אומרת מתה? אף פעם מה תגיד מתה? מה אתה מוציא כזה מילה? הוא מביא דבר מעניין. אברהם אבינו בא לקנות קבר. הוא בא לקנות קבר, מה הוא אומר? מה הוא אומר לבני חת? בבקשה, תנו לי אחוזת קבר ואקברה. מה? מתי מלפניי. כמה זה מתי? אחד. למה אתה אומר על אחד? תנו לי ונקבור את המשפחה בעזרת השם בעתיד. נקנה לנו פה חלקה משפחתית. לא, מה הוא אומר? מתי אחד. למה? אל תפתח פה לשטן. זה נפתח, תבקש קבר בשבילו. מה עונים לו בני חת? אומר בני חת, במבחר כברנו, קבור את מתיך. כולכם תקברו שם. למה מתיך? תגיד מתך, למה מתיך? מתיך, כולכם, ברכו אותו. מה הוא נזהר להגיד מתי?
זה הכל אחד. שואל ארוך לנר, אז למה? נגמור במסכת כתובות, אומרת הגמרא, אתה בא לנחם, רבים שתו לימה, רבים ישתו לא לימה. אל תגיד שהרבים, רבים נפטרו, תגיד, אבל לא אחרים. רבותיי, איך יכול להיות דבר כזה שרחל אמנו אומרת, ואם אין מתה אנוכי, פותחת פה לשטן? מה היא אומרת דבר כזה? טוב. רבותיי, חוץ מזה, השאלה שכל אחד שואל את עצמו, מה הכעס של יעקב אינו, תחת אלוקים אנוכי, והיא חרפת יעקב ברחל, תחת אלוקים אנוכי, מה קרה? היא אמרה שאין לה בנים, היא מרגישה מתה, מה כזה להגיע עד כדי כך? כך שואל הספר, הספר שמן ראש. רבותיי, לפני שנגיע לתשובה שלו, אני רוצה לומר לכם שני דברים, שראיתי בשבת האחרונה, וממש נבהלתי. יש צוותי חכמים על הפסוק הזה, צוותי חכמים מביא שתי פירושים. אחד של הדברי דוד, ואחד של המהרש"ל. דבר ראשון, אומר הספר דברי דוד, דבר נפלא. דע לך, אומר שאדם, כמו לאה, רחל, באה לבקש מיעקב, אינו, הבה לי בנים, מה היא מבקשת? בקשת, תתפלל עליי. זה הכל מה שהיא בקשת. בבקשה, תתפלל עליי. זאת הבקשה, היא לא ביקשה יותר מזה שום דבר. מה אמרה? הנה, יצחק אבינו, ויתר יצחק לשם אינוך אשתו, כי הקראי, ויתר לו השם. אז התפללנו. אז מה אתה אומר? מה את רוצה? אבא שלי, לא היה לו ילדים. אז הוא התפלל. אני, יש לי ילדים. יפה מאוד. אז מה אם יש לך ילדים, אתה לא יכול להתפלל? אז מה, מה קרה? אתה בא לרב, אומר, סליחה, הרב, אני לא מרגיש טוב. הוא אומר, אני מרגיש טוב. אני לא שאלתי איך אתה מרגיש. אני לא מרגיש טוב, בבקשה, תפלל עליי. אז מה, אני מרגיש טוב. לא אמרתי, אני לא מרגישה טוב, בבקשה, תפלל. לא! אני יש לי בנים. הקדוש ברוך הוא רוצה לדבר איתך. בסדר גמור. אומר הספר, תראו דברי דוד. רבותיי, בואו נראה דבר פלא. אני אנסה להסביר את זה בשפה שלנו. יעקב אבינו גילה לרחל איך עובדים סדר התפילה. אמר יעקב אבינו לרחל, כאשר הקדוש ברוך הוא גזר דבר, גבר, הדבר גזר, הוא כבר נמצא בעולם, הגזרה יצאה מלפני המלך. רק יש חסמים שמונעים אותה מלרדת, כאן התפילה שלי, או של מישהו אחר, של צדיק, יכול לעזור. אומר אתה, דיבה אליו ואמרה לו, אתה צדיק, לא? צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים, צדיק כמו של בירת אלוקים, תגזור, שיהיה לי ילדים. אמר לה יעקב, בוא אני אסביר לך איך זה עובד. הגברת, תשמעי, הקדוש ברוך הוא גזר, שדוד התחתן עם שרה. זה הוא גזר, יפה. 40 יום קודם מצירת הבלעת גזר. הבעיה ששרה גרה באריזונה ודוד גר בדימונה. דימונה ואריזונה, חוץ משהם נע, אין שום חיבור ביניהם. איך תביא מישהו מאריזונה לדימונה? מה עושים? 40 יום קודם מצירת הבלעת, אבל מה לעשות? אריזונה לא מתכוון לבוא לדימונה, ודימונה לא נוסע לאריזונה. אז מה עושים? עומד הצדיק, אומר ריבונו של עולם, הם לא יבואו. אבל תארגן, יש מישהו שם שיש לו משפחה אולי בתל אביב, הוא גם משפחה של זה מדימונה, יבוא לחתונה, ושם דימונה יפגוש את אריזונה. אז מה הוא עושה? הוא מתפלל לקדוש ברוך, אומר ריבונו של עולם, מה מניע? הרי אתה גזרת, מה חוצץ? זה נמצא שם, 14 שעות טיסה, זה הכל. בוא תעשה אפשרות, תחתן את ינקלין ברל, תביא את זה מאריזונה וזה מדימונה, יפגשו בחתונה, ויגידו, או, וואו, ולכם, מהר, היית, תעשה חתונה. יופי. מה אני עושה? הצדיק יכול לקרב את אריזונה לדימונה. זה מה שהוא יכול לקרב. יפה מאוד. פרנסה, יש. בא אחד, נגזר על הפרנסה, אבל נגזר עליו שהפרנסה תבוא רק בחודש אדר. מי שנכנס אדר, מבין בשמחה. יפה מאוד. רק נגזר ש... אז הוא כבר בתשראי, אין לו כסף. ובחשבן גם אין לו כסף. והוא בא, אומר, בלא שעולם, אין פרנסה, אף אחד לא ישמין עבודה. תשרי לא היה חגים. אחרי חגים עשיתי 18 הצעות עבודה, אף אחד לא ניגש. כיסטר מגיע עוד מעט מה? חנוכה גל. תראו השם צריך לתת לילדים ולנכדים, ולתת להם מזה, כל מיני מתנות, והכל בסדר, ברוך השם, וסעודות. נו, מה עושים? מה ניתן להם? אביזה כבר קופצת כל פעם מחדש. מה ניתן להם? לא נכנס כסף. הולך לצדיק, אומר, רבי, זה השם שלי, בבקשה, תפתח לי את הצונרות של הפרנסה. מה הוא עומד? אומר, קדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, הרי גזרת שזה יבוא באדר. אני, אתה יכול לקדם את זה קצת. שיקטים לזה בחודשיים, יבוא בכסלו, גם הכיס יתרחב, גם הלב יתרחב. והכל יהיה בסדר גמור. אז מה הוא עושה? אחרי שזה נגזר, הוא יכול, מה שנקרא, לקדם את התור. אם זה נמצא למטה, אפשר להעביר למעלה. אומר יעקב לרחל, לך יש בעיה. מה הבעיה שלך? אין לך בית מטרים. אין לך רחם. אני לא יכול לייצר רחם. אני יכול להביא מאריזונה לדימונה. אני יכול לקדם מאדר לכסלו,
אני לא יכול לייצר רחם. זה אני לא יכול. זה רק הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, הוא יכול לייצר את זה. אמר התחת אלוקים אנוכי, אני לא יכול לייצר. היה לאותו דבר, היה לשרה. שרה הקדוש ברוך הוא עשה את זה, הוא יכול לעשות. לכן הוא אמר בקשה, אני ללאה יש לי ילדה, ואני ברוך השם יש לי בנים. לך אין בנים, אין לך בית מטרים, אני לא יכול לעזור לך. אני רוצה לעזור, אני לא יכול לעזור לך. את צריכה להתפלל לבד. זה בדיוק הבקשה שאת צריכה לבקש. עד כאן דברי דוד, תירוץ נפלא. בא שפתי חכמים, ומביא דבר נפלא, רבותיי, אני מקריא את זה מתוכו כזה שאני לא אקשל בלשוני. פחד אלוקים. יעקב אבינו אומר לה, תחת אלוקים אנוכי אשר מנע ממך פרי בטן, מביא כאן השפתי חכמים במקום בשם המהרש"ל. יש להקשות, והיו כמה נביאים שהיו מתפללים על אחרים. מה אומר התחת אלוקים אנוכי? הוא רוצה שאת תתפללי. והלא אלישע התפלל על האישה הצרפית. ואף כי יעקב היה לו להתפלל, אף שהיו לו בנים. ועוד קשה, למה ויחר ליעקב? היה לו להשיב לה בנחת, כי דברי חכמים בנחת נשמעים. אלא יש לומר די יעקב אמר לה, שיתפלל עליה, והתפילה איננה מקובלת בעיני המקום. התפללתי, והקדוש ברוך הוא לא מקבל את התפילה שלי. אומרת לו רחל, אמרה לו, אם התפללת והתפילה שלך לא התקבלה, אם כן, ריש שין עין אתה. שמעתם מה היא אמרה לו? אם אתה התפללת והתפילה שלך לא התקבלה, אתה ריש שין עין. אני מפחד לומר את המילה הזאת על יעקב אבינו. זה מה שאמר לה. אמר לה יעקב אבינו, לכן אמרה תורה, ואיחר אפו, שהחזיקה אותו לריש שין עין. כאן כתוב, ואיחר אף יעקב ורחל, כך את מכנה אותי? אני שדמותי חקוקה בכיסא הכבוד, את מכנה אותי ככה בשם ריש שין עין? ואיחר אף יעקב ורחל, התחת אלוקים אנוכי אשר מנע ממך פרי בטן? לכן מופיע כאן חרון אף, אלה דברי המהרש"ל מובאים כאן בשפתי חכמים במקום. הבאתי את זה כי אנחנו נצטרך את זה לסוף השיעור. רבותיי, לאחר הדברים האלה, אני רוצה ברשותכם להיכנס לתוך סוגיה. ממה פחד אמרנו יעקב אבינו? ויראה יעקב מאוד ויצר לו, ממה הוא פחד? מעבירה אחת. אין לו שום עבירה, אומר, אם לבן גרתי ותרייג מצוות שמרתי, לא תמצא שום עבירה. הוא אומר לסמך מהם, דבר אחד הוא פחד. מה הוא פחד? שתי החיות. כשבא המלאך של שרו של עשיו להיאבק איתו, נותן לו מכה בכף הירך, על מה זה? אומר רק לי יקר, או שהוא טבע אותו על ממון, מה אתה חוזר על פחים קטנים? שכחת מאחור הפחים קטנים, בשביל זה אתה חוזר? חסך 600,000 כלבים שומרי עדרו של יעקב אבינו. שמעתם? 600,000 כלבים! ואחד אמר, 120 ריבו. 1,200,000 כלבים שומרי עדרו של יעקב אבינו. רק הספק של הבונזו היה ביל גייט. 120,000 כלבים שומרי עדרו של יעקב אבינו. אתם מתארים לכם איזה כמויות של צאן ובקר היה ליעקב אבינו? מה אתה חוזר על פחים קטנים? אם תאמר, כמו שומר השח על התורה, שזה היה קט של שמן, וזה השמן שהוא שפך אותו, ויצוק יעקב שמן, וזה התמלא בחזרה, וזה השמן שבסוף משכו איתו במשכן, ומשכו את הכהנים הגדולים, ומשכו את המלאכים, ובסוף זה נח פח השמן של מתתיהו כהן גדול ובניו. נו, אני מבין שעל נס כזה צריכים לחזור אחורה. אבל אם אתה אומר את פח עם טני, מה הוא שכח מאחורה? בקבוק של 30 אגורות, על זה אתה חוזר אחורה? בשביל 30 אגורות אתה חוזר אחורה, מה חסר לך משהו? מה אתה חוזר אחורה? לכן הוא בא נתן לו מכה ברגל. למה ברגל? רגל זה כינוי לכסף. למה רגל זה כינוי לכסף? כי קורח נכנס את האדמה, מה כתוב? עם היקום אשר ברגליו. הוא נכנס את האדמה עם היקום. מה זה אומר רש"י? זה ממונו של אדם שמעמידו על רגליו. איך קוראים לבן אדם שירד מנכסיו? פושט רגל, למה לא? למה פושט רגל? ההתחלה זה פושט רגל, אחר כך פושט יד, יש שלבים. פירוש דבר שמה? קודם כל פושט רגל. למה פושט רגל? כי ממונו של אדם זה מעמיד אותו על רגליו. נפלא ביותר. רבותיי, אומר רק לי יקר, נתן לו מכה ברגל בגלל שורת הממונו. כותב רבנו בחיי והשלה, לא בגלל זה, בגלל שהוא נשא שתי החיות, אז זה נתן לו מכות. יוצא שהחטא הזה של נשיאת שתי החיות, זה הדבר שיעקב אבינו בעצמו פחד מזה,
עם כל ההיתרים שקראנו ודיברנו בשבוע שעבר. אבל אני רוצה להיכנס לעוד נקודה אחת. בפרשת השבוע שלנו מסתלקת רחל אמנו. רחל אמנו מסתלקת מן העולם, ויסעו מבית אל ויות כבעת הארץ לבוא אפרתה, ותלד רחל ותקש בלידתה. והיא בהקשותה בלידתה, ותאמר להם, ילדת אל תראי כי גם זה לך בן. מה קרה? אומרה שזאת הייתה לידה של שלישייה. זאת לא הייתה לידה רגילה, זו לידה של שלישייה. נולד בנימין עם שתי אחיות. כמו שחווה ילדה את הבל בשתי אחיות, גם כאן נולד בנימין עם שתי אחיות, תדע שיש שלישייה. והיא בצאת נפשה כי מתה, ותקרא את שמו בן עוני, ואביו קרא לו בנימין. אם האמא שילדה אותו קוראת לו בן עוני, הכוונה בן עוני, בן צערי, או בן יגוני, מלשון עונן, כמו שכתוב בפסוק, לא אכלתי בעוני ממנו, אז למה אתה משנה את השם לבנימין? היא קראה לו בשם הזה, היא יודעת מה היא רוצה, למה אתה משנה את השם? טוב, רבותיי, אני רוצה לשאול את הציבור היקר היושב כאן. בנימין נולד בארץ ישראל או מחוץ לארץ ישראל? טוב, אחד אומר בארץ ישראל, אחות לארץ, זה בסדר, ככה זה אצל יהודים, זה בסדר. יש מקורות? אומר רש"י כאן בפרשה, אומר רש"י, בנימין היחידי שנולד בארץ ישראל. כך כותב רש"י בפרשה. אז אם רש"י כותב כאן שנולד בארץ ישראל, אז זה בארץ ישראל. אבל מה לעשות שיש לנו עוד רש"י. יש לנו רש"י בפרשת ויחי. ואני בבואי מפדן, מתה עליי רחל בארץ כנען בדרך, בעוד כבעת ארץ תבוא אפרתה, ואגבריה שם בדרך אפרת היא בית לחם. אומר רש"י, ואגבריה שם, ולא הולכתיה אפילו לבית לחם להכניסה לארץ. אפילו לארץ לא הכנסתי אותה. בדרך קברתי אותה. אז איפה היא נקברה? איפה היא ילדה? חוץ לארץ. אומר הרמב"ן, מה? חוץ לארץ. אומר הרמב"ן, ואגבריה שם כתב בפירוש רש"י, ולא הלכתיה לבית לחם להכניסה לארץ. ולא ידעתי מהו. וכי בחוץ לארץ נקברה? חס ושלום, שהרי בארץ ישראל מתה, ושם נקברה, וזה מה שנאמר. ויהי בבואי מפדן, מתה עליי רחל, איפה? בארץ כנען, מה זה ארץ כנען? ארץ ישראל, אז מה אתה מספר שהיא הייתה ולא הלכתי על הארץ? כך שואל הרמב"ן, אבל רש"י כך כותב. בא שבטי חכמים ואומר, כן, היא נקברה בארץ, ילדה בארץ, אז מה כתוב? שאומר רש"י ולא הלכתי על הארץ? אומר שבטי חכמים. יכלתי להכניס אותה לבית לחם. הייתי מכניס אותה לבית לחם, יש אנשים שגרים בבית לחם. הייתי אוסף אותם והייתי מכריז, הלווייתה של רחל תצא בשעה 9:30 מרחבת הכיכר העירייה המרכזית בבית לחם. וכולם היו באים לראות הלוויה. אני לא עשיתי את זה. הלכתי, קברתי אותה בכניסה לארץ, אף אחד לא יודע מהלוויה, חפרתי בור, הכנסתי אותה פנימה. למה לא הכנסת אותה בפנים? אומר כי הקדוש ברוך הוא אמר לי אל תכניס אותה בפנים, כאן תקבור אותה איפה שנפטרה, אל תזיז אותה סנטימטר. למה? כי עתיד עם ישראל לצאת לגלות יעברו דרך הקבר שלה, אז שיתפללו. אם תיכנס לבית לחם שם לא עובר המסלול, כל עובר המסלול. אבל מה זה כתוב לא הלכתי על הארץ? לא הכנסתי אותה למקום שגרים בני אדם, כמו ארץ מושבת, אומר שבטי חכמים. זה היה בארץ, אבל לא מקום משום בני אדם. יפה מאוד. רבותיי, אלה הדברים למדנו. אנחנו רוצים לברר מתי רחל אמנו נפטרה, בארץ או בחוץ לארץ. אני אסביר לכם בעזרת השם מה מונח כאן, ובואו נלמד יסוד נפלא. דיברנו בשבוע שעבר, למי שזוכר, שיעקב אבינו נשא שתי אחיות, ושאלנו איך הוא נשא שתי אחיות. איך? זה כתוב בתורה, לא תיקח אישה אל אחותה, ליצור לגלות ערוותה עליה בחייה. אז איך הוא לקח שתי אחיות? הבאנו תשובה אחת שזה היה לפני מתן תורה. הבאנו תשובה שאחד האבות הקדושים, הגמרא אומרת מסכת יומא, שאבות הקדושים קיימו את התורה עד שלא ניתנה. אז איך הוא עשה את זה? אז איך הוא עשה? אומר הרמב"ן, אתה יודע איפה הוא קיים את כל התורה? אתה יודע איפה? בארץ ישראל. בחוץ לארץ לא. והיות והיו בחוץ לארץ, כך אומר הרמב"ן. תשובות נפלאות נוספות. כותב לנו, החתם סופר, הכתב סופר, כאשר יש טעם למצווה, כמו שכאן כתוב שאסור לצאת שתי אחיות, למה? כי הם שיבואו להיות צרות אחר לבביתה. אומר החתם סופר, במקום שאחת נותנת את סמנים לאחותה, אז זה ליצור, הם אוהבות אחת את השנייה. כותב נפש החיים בשער א' פרק כ"ד, כותב, כל אחד מהם היה מתהלך מהאבות,
בכל ענייניו, כפי שראה והשיג התיקונים העליונים, לפי שורש נשמתו. ולכן כשהשיג יעקב עליו השלום, שלפי שורש נשמתו, יגרום הניסויים האלה תיקונים גדולים בכוחות העליונים, גם אם יישא את שתי החיות וכן ללאה, לכן יבלו שניהם את בית ישראל. כך הוא אומר, האבות הקדושים השיגו את טעמי המצוות, זה הרי לא ניתן, הם השיגו את טעמי המצוות, לפי זה הם עבדו. אלה הדברים שמביאים רבותינו, תירוצים נפלאים. הבאנו את זה בשבוע שעבר, אני לא רוצה לחזור על הדברים שדיברנו, אני מביא את זה רק להתחלה. רבותיי, הבאנו שהמאבק של שרו של עשיו ביעקב אבינו, על מה היה? על שתי החיות. נכן הוא נתן לו מכה, בכף הירך, על מה? איך יכול להיות שאתה, אדם שנמצא בכיסא הכבוד, לוקח שתי החיות. רבותיי, אם אלה הדברים, אני רוצה ברשותכם להיכנס לתוך נושא נוסף, והנושא שאני רוצה להגיע אליו, לקוח מכמה ספרים. המקור הראשי לכל הרעיון שאני אומר לכם עכשיו, הוא מספר שנקרא בירקס שמואל, לרבי שמואל קוידינובר, היה אבא של בעל קו היושו, והוא כותב בספר שלו, בפרשת ויחי, דובר נוירו. על פי זה נבין כמה וכמה יסודות. הוא אומר, בא רחל ליעקב אבינו, בפרשת שבוע שעבר, הבה לי בנים ועם עין מתה אנוכי. מה היא רוצה? אומרת לו רחל אמנו, אני עשיתי חשבון נפש ומצאתי שאין לי שום עבירה. אין לי שום עבירה שיכולה לעכב את ההיריון. לך יש ילדים וללאה אחותי יש ילדים. לי אין ילדים. אתה יודע למה אין לי ילדים? בגלל שעשיתי חשבון נפש שאני צרה לאחותי. מה זה צרה לאחותי? היות ולאה התחתנה ראשונה ואני שני, אם אני השני אז מה? אם אני השני אז מה? אז אני צרה לאחותי. אם אני באמת נשואה לך ואני צרה לאחותי, אסור לי לחיות איתך אפילו רגע אחד לא. למה? כי אדם אסור לו לשאת שתי אחיות. ואחד שלוקח שתי אחיות עובר על איסור של עריות, ואיסור של עריות בקראת. אם ככה הקדוש ברוך הוא רוצה להניש אותי בקראת, ולכן מה? לכן אין לי ילדים, כי עוד קראת וערירי. אם אתה רוצה להוכיח לי שבאמת אין כאן עבירה, אני רוצה ילדים. היא באה לה בטענה ואמרה לו, יעקב, אם אין לי ילדים, אתה חי איתי באיסור. אתה חי איתי באיסור. אסור לנו לחיות ביחד. והיא חרף יעקב ברחל, אומר, מה? את מאשימה אותי שאני חי איתך באיסור? אתה חת אלוקים אנוכי? אמר לה יעקב, אני לא מבין אותך. כשהתחתנו, אמרתי לך, שהאיסור לשאת שתי החיות זה רק איפה? בארץ ישראל, לפני מתן תורה. אנחנו לא נמצאים בארץ ישראל. אנחנו לא נמצאים תחת אלוקים. איפה אנחנו נמצאים? בחוץ לארץ. בארץ ישראל אומרת התורה, עיני השם אלוקיך בא מראשית השנה ועד אחרית שנה. בחוץ לארץ, אומר הרמב"ן בפרשת אחרי מות, כולנו נמצאים תחת מלאכים הממונים. יש מלאך שממונה על פוטין, ויש מלאך שממונה על ביידן, ויש מלאך שממונה על זלנסקי, ויש מלאך, כל אחד יש מלאך שממונה עליו. יפה מאוד. אנחנו לא נמצאים בארץ ישראל. בארץ ישראל אנחנו תחת אלוקים באופן ישיר. אם אנחנו נמצאים תחת אלוקים באופן ישיר, שם לא לוקח שתי החיות. אם אני לוקח שתי החיות, בחוץ לארץ. חוץ לארץ שאנחנו תחת מלאכים, שם אני לוקח. אמר לה יעקב, הנה, את מאשימה אותי שאנחנו חיים באיסור? איפה אסור לחיות עם שתי החיות? אתה יודע איפה אסור לחיות עם שתי החיות? בארץ ישראל אסור. בחוץ לארץ, אם נמתן תורה, מותר. זה מה שהוא אמר לה, תחת אלוקים אנוכי אשר מנע ממך פריבטן. רבותה, יוצא שהתביעה העיקרית שרחל אמנו האשימה אותו, במה? האשימה אותו, שמה שאין לילדים, כיוון שלטוי בשתי החיות זה איסור ערווה, ואם זה איסור ערווה, לכן אין לילדים, כי נגזר עליה כרת וערירי. רבותיי, לאחר שנולדו הילדים, ונולד יוסף, אמר יעקב אבינו, עכשיו את מבינה שאין איסור. למה? כי הקדוש ברוך הוא לא עושה ניסים להביא ילדים למי שאין לו בית מטרין כשהוא חי באיסור. אין דבר כזה שהקדוש ברוך הוא יעשה נס. זה שבן אדם לוקח אשת איש ונולד ילד, זה עצמו נס. למה? אומרת הגמרא, למה יעשה מה היה צריך להיות? שהוא לא ילד. זה למה יעשה מה שהיה צריך להיות.
רק אומר חז"ל, עולם כמנהגו נוהג. אבל אישה כמו רחל, שאומר לנו אסיף תחכומים, אומר התז, שהיא נולדה בלי בית מטרין, אין לה אפשרות ללדת. אם לדעתך אנחנו חיים באיסור, אם אנחנו חיים באיסור, הקדוש ברוך הוא לא היה עושה נס להביא בית מטרין כדי שתהיה ילד באיסור. אם נולד ילד, סימן שמה, שאין איסור בניסויים האלה. רבותיי, על פי היסוד הזה של הקוידין עובר, אומר הספר שמן ראש, בא עשיו ושואל את יעקב אבינו, סליחה, שלחת לי שליח, אמרת לי, עם לבן גרתי ותרייג מצוות שמרתי. כך אמרת לי, אמרת לי צדיק, שמרתי תרייג מצוות. סליחה יעקב, שאל שואל שאלה, מי האנשים האלה? מי אלה פה? מי אלה? איך קוראים לזאת? מה השם שלה? אומר לה, זה לאה. איך זה? מי זה? רחל. אתה נשוי לשתי אחיות, אומר לו עשיו? אז למה שיקרת אותי? למה אמרת לי אם לבן גרתי ותרייג מצוות שמרתי? לא שמרת על תרייג מצוות. לקחת אשת, לקחת שתי אחיות. אז למה עונית אותי? מה עונה לו? הוא נועל לנו על אנשים. מה אומר לו? הילדים אשר חנן אלוקים את עבדיך. אמר לו יעקב אבינו, בוא אבא לי. לרחל לא היה רחם. הקדוש ברוך הוא לא מייצר רחם לעבור איסורים. הקדוש ברוך הוא מייצר למישהו רחם, למרות שהוא נולד בלי, זה רק כדי לקיים מצוות. אם הייתה חלילה עבירה בנשיאת שתי החיות, לא נעשה הנס הזה. אם נעשה הנס הזה, שיש לי גם את השור שהוא יוסף, וגם את החמור שהוא יששכר, כי יששכר בא מלאה, והשור בא מרחל, סימן שאין כאן בעיה. הילדים אשר חנן אלוקים את עבדיך, תראה בבקשה את הילדים האלה. אם הילדים האלה נולדו, סימן שמה? שאין כאן איסור. אומר הספר שמן ראש, זר גם ראיה לחנוכה. אני מקווה שכבר קניתם שמן, ברוך השם. רבותיי, חנוכה מגיע. מה כתוב בחנוכה? יש לנו 8 ימי חנוכה, אילו להודות על שמך הגדול. שאלת הבית יוסף, מה צריך 8 ימים? היום הראשון מצאו פח שמן. אז למה צריך? היום הראשון זה לא נס. כמה תשובות יש לכם עד היום? ספרתם כבר? 1,000, 2,000, כמה יש לכם תירוצים? אומר השואל אותו יום אישי, מי אמר לך שהפח שמן הזה שואל תוספות במסכת שבס. מי אמר לך שהפח שמן הזה בחותמו של כהן גדול הוא באמת כשר? אולי הוא נטמע בתומת הסת, שואל תוספות. אולי הסיתו איזה ממקום, וזה נטמע בתומת הסת. אומר השואל, שואל הוא מישי, הרי זה ודאי שבפח הזה היה נס. למה? ששפחו, התמלא. אז זה היה נס. הקדוש ברוך הוא לא עושה ניסים בחינם על דבר תמים. הקדוש ברוך הוא עושה נס רק על דבר טהור. ואם נעשה נס בתוך הפח שמן הזה, זה ראייה שהשמן טהור. אומר ינקב ובינו ללובון, אבא לערב חנוכה עכשיו, בוא נלמד ביחד, שאם הקדוש ברוך הוא עושה נס בפח השמן, שפח השמן מתמלא מחדש, אז לא יכול להיות שהשמן הזה טמא, סימן שהשמן הזה טהור. אומר ליעקב לעשיו, תסתכל חמוד שלי, אתה רואה את הילדים. והי לי שור, זה מרחל, והי לי חמור, זה מלאה. אם היה איסור בנישואים האלה, הקדוש ברוך הוא לא היה מייצר בית מטרין כדי להביא לעולם את יוסף באיסור. ואם הקדוש ברוך הוא נתן לבית מטרין, סימן שקדוש ברוך הוא אמר שאין כאן איסור. אז אל תשאל אותי מי האנשים האלה. אתה חושב שאני לא מכיר את השאלות שלך? מכיר את השאלות, ידעתי מההתחלה, כי פגשתי את הבעל הבית שלך. אז אתה מחמם, הוא כבר הכניס לי מכה ברגל על חשבון. אומר, סגרתי כבר את התיק שם, בבקשה. אל תתערב, הנה הילדים אשר חנן אלוקים את עבדיך. מזה תדע שהקדוש ברוך הוא לא עושה ניסים בכדי. רבותיי, אלה הדברים, בואו נלמד דבר נפלא. רבותיי, באה רחל אמנו ואומרת יעקב אבינו, הבה לי בנים, אם לא זה נחשב שאנחנו נשואים באיסור, אמר לה, בעזרת השם תיפקדי והכל יהיה בסדר. מה שאת אומרת שיש איסור, אין איסור, כי אנחנו לא נמצאים תחת אלוקים, אנחנו נמצאים תחת מלאך ממונה. עד כאן הדברים. רבותיי, הבאנו בשבוע שעבר, הבאנו בקצרה, רעיון שכתוב בספר שנקרא משמרת אריאל, לרב שמריהו אריאלי. הבאנו בשבוע שעבר, ואני רוצה לחזור על זה בקצרה, כי אני רוצה לסגור את הפינה. יעקב אבינו בא אליו הקדוש ברוך הוא ואומר לו, שוב אל ארץ אבותיך, תחזור בחזרה לארץ אבותיך, מספיק היה פה, 20 שנה הוא נמצא שם, תחזור בחזרה. טוב, מה עושה יעקב אבינו כששומע את הבשורה הזאת? קורא למי?
קורא לרחל וללאה השדה אל צונו, ואומר לו, בבקשה, אומר להם, וישלח יעקב ויקרא לרחל וללאה השדה אל צונו, ויאמר להם, רואה אנוכי את פני אביכם, כי איננו אליי כתמול שלשום, ואלוקי אבי היה עמדי, ואתן הידעתם, כי בכל כוחי עבדתי את אביכם, ואביכם אתל בי, והחליף את משכורתי עשרת מונים, ולא נתנו אלוקים להרע עמדי. אם כה יאמר נקודים יהיה שכרך, וידעו כל הצאן נקודים. אם כה יאמר נקודים, עקודים, הכל בסדר גמור. ויצל אלוקים את מקנה אביכם ויתן לי, והי בעת יחם הצאן, ואשא עיניי והרי בחלום, הנה העתודים, העולים על הצאן, עקודים, לכודים וברודים. ראיתי בשבת אחד המפרשים, לא יודע מי אומר את זה, ראיתי אחד שמלקט כל מה אומר, אתה יודע למה יעקב אמר, אני חוזר הביתה. והרי בחלום, והנה העתודים העולים על הצאן, אמר לו הקדוש ברוך הוא, אם אתה כבר מתחיל לחלום על פרנסה, תחזור לארץ. כל מה שאתה עובד, עובד. כשאתה מתחיל לחלום על עקודים וברודים, גיא צריך החיים, אומר, זה לא פה. חלומות על פרנסה זה מסוכן, תחזור מהר הביתה. פירוש הדבר, ויאמר להם מלאך אלוקים בחלום יעקב, ויאמר אינני, ויאמר שנה עיניך וראה על הצאן וכולי וכולי. אנוכי הקל בתל אשר משכת לי שם הסיבה, אשר נדרת לי שם נדר, אתה קום צא מן הארץ הזאת, ושוב אל ארץ מולדתך. ותען רחל ותאמרן לו, העוד לנו חלק ונחלה בבית אבינו, הלא נחריות נחשבנו, כי מחרנו ויוכל גם אכול את כספנו, כי כל העושר אשר הציל אלוקים מאבינו, לנו ולבוננו, ואתה כל אשר אמר אלוקים אליך עשה. עד כאן הדברים. אומר הספר משמרת אריאל, ואני רוצה קצת להביא מעבר אליו. המדרש הבאנו בשבוע שעבר. אמר רבי יהודן, אתה יודע למה מתה רחל? כיוון שהיא ענתה לפני לאה. כתוב, ותאמרנה לו רחל ולאה, מה את עונה לפני אחותך? כבד את אביך ואת אמך, לרבות את אחיך הגדול. מה את עונה לפני לאה? אומר רבי יהודן, אתה יודע למה היא מתה? כיוון שהיא הקדימה וענתה לפני אחותה. אמר לו רבי יוסי, מה? זה סיבה? כתוב בפסוק, ויקרא לרחל וללאה השדה אל צונו. כך הוא קרא להם. כלום, אדם קורא לרובן ועונה לו, שמעון, מה אתה רוצה? בגלל זה היא מתה. אמרנו, אז למה היא מתה? בגלל שיעקב אבינו אמר, את אשר תמצא את אלוהיך, לא יחיה. אז זה שאמר, את תמצא את אלוהיך, לכן היא מתה. עד כאן הדברים שכותב המדרש. רבותיי, אומר הספר הזה, משמרת אריאל, דבר נפלא. ממצא תוספות על הדברים שלו. יעקב אבינו קרא לרחל וללאה, אמר להם דבר אחד, נשים, ורחל אני מדבר אלייך ראשונה לפני שאני מדבר עם לאה, אני מדבר איתך כי הנושא קשור לך יותר מאשר ללאה. הדברתי לך שכל זמן שאנחנו חיים בחוץ לארץ אין בעיה לשאת שתי אחיות, אבל כשנכנסים לארץ אחת תצטרך להסתלק מן העולם, כי בארץ ישראל אין מצב שאני נשוא לשתי אחיות. ומי הזאת שאמורה לקבל את העונש? רחל, שנכנסה שנייה. ויקרא יעקב לרחל וללאה השדה אל צונו, ומודיע להם, רבותיי, חוזרים הביתה. אבל תדעי רחל, אמרתי לך, שכל זמן שאני לא תחת אלוקים, אני יכול להיות נשוי לך. ברגע שאני נכנס לארץ ישראל, אחת צריכה להסתלק מן העולם. ומי שתסתלק זאת את. את מוכנה ללכת? ותען רחל ותאמרנה לו, העוד לנו חלק ונחלה בבית אבינו, כל מה שאומר לך הקדוש ברוך הוא תעשה, תעשה. מה היא אמרה לו? היא אמרה לו, אני מוכנה בשמחה למות למען זה שתבוא לארץ ישראל, גם במחיר שאני נכנס את הארץ ואני מתה. אין לי בעיה עם זה. ברגע שהוא אמר את זה, השם אמר לחזור, אנחנו חוזרים. רבותיי, אלה הדברים שהזכרנו בשבוע שעבר, עכשיו מצאתי את המקור, משמרת אריאל. רבותיי, אחרי שלמדנו את היסוד הזה, בואו נגיע עכשיו לפטירתה של רחל אמנו. רחל אמנו מתקשקשה לבלדיתה. היא קשה לה ללדת. היא לא יודעת מה קורה. ואז מה? קשה לה ללדת. יש לה שלישייה. יש לה שלישייה. אם יש לה שלישייה, הלידה קשה. אם הלידה קשה, שואלת רחל את הילדת תוך כדי הלידה. תגידי, מיילדת, אני נמצאת עכשיו באיזה מצב? בארץ ישראל או בחוץ לארץ? איפה אנחנו? באי בהקשותה בלידתה, נמצאים בדרך, בעוד כמעט ארץ לבוא אפרתה. תגידי, זה ארץ ישראל או לא? אומרת לה מיילדת, אני לא יודעת. אנחנו הולכים, אני חושבת שאנחנו בארץ ישראל, אבל אני לא בטוחה.
יכול להיות שזה אוטוטו, זה רק עוד קילומטר שתיים, אנחנו בכניסה ודאי, אני לא יודעת אם נכנסנו או לא. אומרת הרחל, כשהמיילדת אומרת הרחל, אל תדאגי, יש לך בן. רחל פרצה בבכי, ואמרה, תקראי לו בן עוני, בן צערי, בן ענינותי. מה קרה? מה קרה? אומרת לרחל, אני הסכמתי לבוא לארץ ישראל, גם במחיר של מוות, בתנאי שהמוות הוא על זה שיש שתי אחיות. אם יש שתי אחיות, אני נתתי לאחותי את הסימנים, אני גרמתי לה להיכנס לבית, אני נכנסתי שנייה, אמרתי ליעקב אבינו, אתה אמרת שבארץ ישראל יש בעיה, ואתה נרחל ותאמרנה לו, אני מוכנה למות! את מוכנה למות, אין שום בעיה, הכל בסדר גמור. אחרי שנגמר התיק הזה, היא מוכנה להסתלק מן העולם, רבותיי, רק נעצור לשנייה אחת, מה שכותב ספר חסידים, סימן תת צדיק חטי עם הסובבים. אומר ספר חסידים, אני אקריא לכם מה שכתוב שם. ויש שאוהב אישה, אם ייקחנה יצטער, ופעמים לטוב, כדכתיבה היא בעיניו כימים אחדים בהבטא אותה, ונעשתה הכרה ולבסוף לטובה. כך כותב ספר חסידים, תת צדיק חטי. שואל שם מפרט ספר חסידים, מה כתוב כאן? אומר ספר חסידים על פי מה שאמרנו עכשיו. אמר דבר ספר חסידים, רבותיי, מה היה קורה עם רחל אם אינו לא הייתה הכרה? לא הייתה הכרה. הייתה נכנסת לחופה, כעבור שבוע מרחל, מלאה, ואחרי חודש, אחרי חצי שנה, ברוך השם יולדת. אחרי שבעה חודשים יולדת. מה היה קורה? מה כתוב בפסוק? אמר יעקב ברגע שנולד יוסף, מה אמר? בוא נחזור בחזרה לארץ ישראל, למה? נולד יוסף, נולד סתנו של עשיו. אם היו חוזרים לארץ ישראל, היה נולד בנימין, רחל אמנו הייתה מתה בגיל 27. זה שהיא מתה בגיל 36, כי הייתה הכרה, והמשיכה להתפלל, ובא ליעקב ואומר, אבל היא בנים. היא מתעכבת, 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 עד שמגיע הזמן שזכיר הקדוש ברוך אומר, עכשיו תחזור. למה? כי עכשיו הגיע הגיל של רחל, הסתלק מן העולם בת 36, עכשיו תחזור בכניסה לארץ ישראל תמות. אומר הספר מנחת אני לבעל ערוך לנר בפרשת ויחי. המיילדת שואלת, את הרחל שואלת המיילדת, תגידי איפה אנחנו? אומרת המיילדת, אני לא יודעת. נכנסנו לארץ, אומרת, אני לא יודעת. אומרת הרחל, תבדקי, אם אנחנו בחוץ לארץ, תקראי לילד בן עוני, בן צערי ובן ענינותי. למה? כי אני הסכמתי לבוא לארץ ולמות, בתנאי מה? בתנאי שאני אכנס לארץ ואני אמות, על איזה סיבה שלקחנו שני אחיות. אם אנחנו בחוץ לארץ, ואני מתה קודם לכן בגלל שאנחנו בחוץ לארץ, אז הסיבה שאני מתה זה לא בגלל שתי אחיות. סימן שיש לי איזה עבירה שאני לא יודעת על מה אני מתה. לא יודע! אומר הספר ערוך לנר, פתאום רחל נזכרה ואמרה למיילדת, אם אני מתה עכשיו, וזה לא ארץ ישראל, אני עכשיו משלמת על מה שביקשתי מיעקב שיתפלל עליי. והוא אמר, התפללתי ולא נעניתי. מה אמרה לו רחל? אתה ריש שין עין. עכשיו הקדוש ברוך הוא נפרע ממני על השלוש אותיות האלה. לכן אמרה, תקראי לילד בן עוני, בן צערי, איך יכלתי לכנות את יעקב אבינו? בכינוי הזה רג שיניים שדמותו חקוקה בכיסא הכבוד. על זה אני משלמת עכשיו. אבל יעקב אבינו שידע שרחל אמנו נפטרה מתי? בארץ ישראל. אמר זה לא בינוני. היא נפטרה בגלל שתי אחיות. היא לא נפטרה על שום עבירה, אומר המנחת אני. כי אני מחלתי לה. אין שום עבירה. על מה היא מתה? רק על האבון שמה? של שתי אחיות. כשיעקב אבינו אומר ליוסף, בבקשה, תקבור אותי במערת המכפלה. הוא מתנצל בפני יוסף. מה הוא אומר לו? ואני בבואי מפדן, מתה עליי רחל. בעוד כי בדרך תבוא אפרתה ואגבריה שם, בדרך אפרתה בית לחם. הוא אומר לו, יעקב אבינו, אתה יודע מה? למה? לא הכנסתי אותה אפילו לא לבית לחם. הייתי עושה לה לוויה ברופאם, אתה יודע למה לא? כי הקדוש ברוך הוא אמר לי, תקבור אותה פה, למה? כשעם ישראל יצא לגלות, יעבור ליד הקבר של רחל אמנו ויבקש מרחל אמנו, בבקשה,
תשאי ותבקשי עלינו רחמים, כמו שנאמר בחז"ל הקדושים, רש"י מביא את זה בספר ירמיהו, כה אמר השם, מיני קולך מבכי ועינייך מדמעה, כי יש שכר לפעולתך, ויש תקווה לאחיתך ושבו בנים לגבולם. זאת תהיה הסיבה. אומר הקדוש ברוך הוא ליעקב אבינו, אל תיקח אותה לא לבית לחם, אל תיקח אותה לא למערת המכפלה, את הגרידה היה אפשר בקלות היה לקחת אותה בחצי יום להביא אותה למערת המכפלה, אל תיקח אותה לא למערת המכפלה, אל תכניס אותה לבית לחם, כאן במקום תחפור בור תקבור אותה. לא עשיתי את זה בגלל סיבה אחרת, גם לא עשיתי אלא לוויה ברוב העם. איפה עשיתי את זה? עשיתי את זה כאן במקום, על פי ההוראה של הקדוש ברוך הוא אמר לי, כדי שהיא תגלה רחמים על בניה. היא עלתה לפני כיסא הכבוד, מריבונו של עולם. ומה אני שאני בשר ודם, עפר ואפר, לא קינאתי לצרה שלי, ולא הוצאתי על לבושה ולחרפה. אתה המלך אל חי וקיים. מפני מה קינאת לצרה שלך? באותה שעה אמר הקדוש ברוך הוא, כה אמר השם, הנה קולך מבכי ועינייך מדמעה. אומר הקדוש ברוך הוא, רחל, רחל, את מה שאת אומרת, את זה אני מקבל. אומר הקדוש ברוך הוא, אין לך מה לדאוג, הדברים שאת אומרת, אלה הדברים שאני מקבל אותם, ובזכות זה, בעזרת השם, אני אגל את עם ישראל. אם אלה הדברים, רבותיי, בואו נראה כאן דבר נפלא. אומר לנו הספר, מנחת אני, זאת בדיוק הייתה השאלה, שאלה, כשיעקב אינו שמע את זה שהיא אמרה, תקראו לו בן עוני בגלל עבירה, אמר, מה פתאום, תקראו לו בנימין, אין לה שום עבירה. לא בן עוני, לא בן צערי ולא בן שום דבר, אלא מה? דבר אחד, יש רק אבון של שתי אחיות. אומר הספר מנחת אני, אומר ליעקב אבינו, ואני בבואי מפדן, מתה עליי רחל. מה זה מתה עליי? מתה בגילי, בגללי. למה בגללי? או בגלל שלקחתי שתי אחיות בחוץ לארץ, כי זה לא תחת אלוקים, או בגלל שאמרתי, את אשר תמצא את אלוהיך לא יחיה. אין לרחל ממנו שום עבירה. גם אם היא אמרה את מה שהיא אמרה, מחלתי על המקום, כי הבנתי שאמרה את זה בצער, אין לה שום עבירה. היא נפטרה בארץ ישראל, ותציין את זה במה שכתוב, תקרא לו בנימין, ואם היא מתה, מתה עליי רחל אמנו. בפרשה, שאנחנו קוראים על פטירתה של רחל אמנו, ידוע לכולם, שרחל אמנו כאן בפרשה הזאת ילדה את בנימין. בנימין הוא האיש שבחלקו, הוא השבט שבחלקו נבנה בית המקדש. הוא בן כתפיו שכן. הוא היחיד שנולד בארץ ישראל. הוא היחיד שלא השתחווה לעשיו. הוא היחיד שאומר הקדוש ברוך הוא, הוא בן כתפיו שכן, שם אני אשרה את שכינתי. בשעה שאנחנו נרחים, לקראת החג הגדול של ימי החנוכה, של ערכתי נר למשיחי, שאנחנו כולנו מחכים להכין את הנר למלך המשיח בעזרת השם, נבקש מרחל אמנו, הקדוש ברוך הוא אמר לה, מיני קולך מבכי, ואנחנו מבקשים ממנה, רחל אמנו, תמשיכי לבקש עלינו, שישלח לנו הקדוש ברוך הוא את משיח צדקנו, במהרו ביומנו, אמן ואמן.